צופים יקרים, שלום רב. אני רציתי קצת לשוחח איתכם היום על מנורות חשמל. מה זאת אומרת מנורות חשמל ואיך זה שייך לנושאים שאנחנו עוסקים בהם בדרך כלל? הבית היהודי, שלום בית, חינוך הילדים, האדם עם עצמו, התפתחות אישית, צמיחה אישית, כל אותם הדברים. מנורות חשמל. יכול להיות מקרה שזוג מגיע לייעוץ, והזוג הזה שמגיע לייעוץ, אז מסתבר שהוא כועס עליה והיא כועסת עליו. וכשאנחנו שואלים אותו, תגיד, מדוע אתה כועס? אז הוא אומר, כי אשתי הרגיזה אותי. ואנחנו שואלים אותה, ומדוע את כועסת? אז היא אומרת, כי בעלי הרגיז אותי. זאת אומרת, יש לנו כאן מצב שהוא כועס כי היא הרגיזה אותו, והיא כועסת משום שהוא הרגיז אותה. או במילים אחרות, הוא כועס בגללה והיא כועסת בגללו. היא הסיבה של הכעס שלו, והוא הסיבה של הכעס שלה. היא יודעת היכן מצוי הכפתור שמדליק אצלו את מנגנון הכעס, והוא יודע היכן מצוי אצלה הכפתור שמדליק אצלה את מנגנון הכעס. אבל הוא לא מכיר את הכפתור של עצמו, כפי שתכף נראה, והיא לא מכירה את הכפתור של עצמה. זוג כזה, אז כשהם באים ויושבים ליד השולחן של היועץ, אז זה נראה כאילו הם שני אנשים, שני בני אדם, איש ואישה. אבל באמת זה לא ככה. מי שיושב כעת מול היועץ זה שתי מנורות חשמל. ומדוע אנחנו מדמיינים את זה בצורה כזאת? מדוע אנחנו נותנים את הדימוי הזה יותר נכון? אז ככה, מנורת חשמל זה הרי מין דבר, חפץ, מכשיר, נו, מנורת חשמל. מנורת חשמל, אם מישהו מרים את הכפתור, אז היא נדלקת. ומנורת חשמל, כשמישהו מוריד את הכפתור, אז היא נכבית. במילים אחרות, מנורת חשמל, כשמישהו מרים את הכפתור, לא יכולה להגיד לעצמה מה עכשיו אני צריכה לעשות, או מה עכשיו אני בוחרת לעשות. האם אני עכשיו בוחרת להידלק, משום שמישהו ירים את הכפתור, או שאני בוחרת, למרות שהוא ירים את הכפתור, אני לא נדלקת. לא, למנורת חשמל אין ברירה, אין לה בחירה. היא מה שנקרא דומם. מכל מה שברא הבורא בעולמו, דץ חם, דומם, צומח, חי ומדבר, אז מנורת חשמל שייכת למדרגה הנמוכה ביותר, דומם, ואין לה שום בחירה. אין לה שום בחירה, היא לא יכולה לבחור אם להידלק או לא להידלק. היא חפץ דומם. היא נפעל ולא פועל. הפעולות פועלות עליה. היא לא פועלת פעולות. האיש הזה שיושב עכשיו כאן לידי, והאישה הזאת שיושבת כאן עכשיו לידי, שניהם מנורות חשמל. הוא נפעל ולא פועל, היא נפעלת ולא פועלת. אין להם בחירה. אין לו בחירה כשאשתו מרגיזה אותו. אין לו בחירה, היא הרגיזה אותו. מה הוא יכול לעשות? אין לו מה לעשות. לכן הוא כועס. והיא, אין לה בחירה. הוא הרגיז אותה, לכן היא כועסת. זה נקרא להיות נפעל ולא פועל, זה נקרא להיות מנורת חשמל ולא אדם. כי אדם נברא בצלם. אדם נברא בצלם אלוקים. בצלם אלוקים ברא את האדם, כלומר, הדבר החשוב ביותר שישנו בצלם אלוקים, מה אלוקים אינו נפעל, אלא פועל כמובן, או מה אלוקים הוא בעל בחירה, אף האדם הוא בעל בחירה. זה הדבר הראשון בצלם אלוקים. זה יסוד היסודות של אדם. אדם שאומר הרגיזו אותי, אדם שאומר עשו לי, אדם שאומר גרמו לי, אדם שאומר סידרו אותי, אדם שאומר מגיע לי, כל אותם הדברים, הרי זה נפעל ולא פועל, או במילים פשוטות יותר, עבד, עבד עבדים.
הוא עבד שלה כי היא מפעילה את המערכת שלו. בדיוק כמו שמנורת חשמל, היא עבד שלנו משום שהיא עושה את מה שאנחנו גורמים לה לעשות על ידי אותה לחיצה על הכפתור. להיות פועל ולא נפעל, פירוש הדבר, לחזור למדרגת אדם. לחזור למדרגה של בן אדם, לחזור למדרגה של להיות בצלם אלוקים. אוי, מוריי ורבותיי, גבירותיי, זה הרי מהדברים הכי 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 נורמליים היום, הכי מצויים היום, להיות עבד, להיות מנורת חשמל, ולא להיות עצמאי, לא להיות חופשי, לא לחיות במדינה חופשית, אלא להיות עבד, משום שהנורמה היא היום זה שמגיע לנו, הנורמה היא הרגיזו אותי, הנורמה היא התאהבתי. מה זה התאהבתי? התאהבתי זה נקרא שמי שגרם לי לאהוב אותה זה היא, לא אני. לא אני. משום שמה שקרה, אני ישבתי בשקט, ופתאום היא נכנסה לחדר. ופתאום, אחרי שהיא נכנסה לחדר, אני הרגשתי את הלב שלי דופק, והצבע שלי משתנה, והרגשתי שערה נוראה בלב, ואמרתי לעצמי, וואו, וואו, אהבה ממבט ראשון. אבל מה שגרם לכל זה, זה הכניסה שלה לחדר. אם היא לא הייתה נכנסת לחדר, זה לא היה קורה לי. זאת אומרת שאת רגש האהבה שלי, היא הפעילה. אז אם היא הפעילה את רגש האהבה שלי, אין שום הבדל בין זה לבין אדם שניגש ולוחץ על הכפתור והמנורה נדלקת. הוא היה המפעיל של המנורה, והיא הייתה המפעילה של רגש האהבה שלי. אז לזה קוראים מנורת חשמל. אז המילה התאהבתי, השימוש במילה התאהבתי, השימוש במילה התרגזתי, השימוש במילים האלה, זה בדיוק כאילו אני מכריז בכל רם, אני מנורת חשמל. או אני עבד, אני לא עצמאי, אני לא אדם, אני לא בעל בחירה, אני לא בצלם אלוקים. הקושי שבזה הוא שוב, משום שזאת הנורמה. היום אם אתה חי ככה, היום אם אתה עבד, היום אם אתה נפעל ולא פועל, היום אם אתה דומה יותר למנורת חשמל מאשר לצלם אדם, צלם אלוקים, אז היום אתה הנורמלי, אתה המצוי, ואם אתה פועל ככה ואתה נורמלי, אז אתה כמו כולם. רק מה הבעיה? הבעיה שאתה אז עבד, אתה מנורת חשמל. זה עניין מנורת החשמל. זאת אומרת שזה יכול ללכת גם על דבר שקרוי שלילי, כמו עניין הזה של כעס, שהרגיזו אותי והרגיזו אותי והרגיזו אותי, כלומר עשו לי ועשו לי ועשו לי, וגם על העניין שכאילו חיובי, שזה אהבה, התאהבתי, התאהבתי, כלומר זה נגרם לי, זה קרה לי, לא אני עצרתי את זה, לא אני עשיתי את זה, לא אני אחראי על זה. אצלנו בתורה כתוב כידוע ואהבת לרעך כמוך. וכידוע ואהבת לרעך כמוך, זאת כל התורה כולה. כך למדנו מהלל הזקן. הלל הזקן, כשבא אליו אותו גוי וביקש להתגייר, גיירייני, כשאני עומד על רגל אחת. כלומר, תן לי תקציר הכי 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 תקצירי של כל התורה כולה. אז הוא אמר לו, ואהבת לרעך כמוך, זאת כל התורה כולה. הוא אמר את זה במילים קצת אחרות, אבל לא משנה. כל המפרשים אומרים שזו המשמעות. אז, ואהבת לרעך כמוך, זאת כל התורה כולה, עכשיו אתה כבר יודע את כל התורה. עכשיו אתה יודע את כל התורה. השאר זה פרטים, לך תלמד. אבל את הכלל, את הכלל, את המיכל שמכיל בתוכו את כל התורה, אתה כבר יודע. רבי עקיבא אחר כך, בדורות יותר מאוחרים, פירש את זה במילים מפורשות. כלל גדול בתורה, כלומר, כל, כל, מיכל, שמכיל הכל. אז ואהבת לרעך כמוך, זה המיכל שמכיל בתוכו את כל התורה כולה. ואהבת לרעך כמוך, זאת פקודה. ואהבת לרעך כמוך, זה ציווי. ואהבת לרעך כמוך, זאת מצווה. אומרים לך, תאהב. בדיוק כמו שאומרים לך, שב, קום, פול. כך גם אהוב ואהבת. זאת פקודה. איך אפשר לצוות?
איך אפשר לצוות על הפעלת רגש? אז לענייננו, כן, הרי כששוחחנו, באותה שיחה ששוחחנו על אהבה, נכנסנו לפרטים איך מייצרים אהבה, איך עושים אהבה, איך אני מבצע את העניין הזה של ואהבת לרעך כמוך, איך אני מקיים את הפקודה הזו שאני מחויב לאהוב אותך על פי התורה כמצווה, כציווי, כפקודה. אבל לענייננו כרגע, כשאנחנו מדברים על הנושא הזה של מנורת חשמל, של להיות פועל ולא נפעל, של להיות בעל בחירה, אז הרי יוצא כך, שאם התאהבתי, יוצא שהיא גרמה לי. היא גרמה לי, אתה גרמת לי לאהוב אותך, אתה גרמת לי לאהוב אותך, זאת אומרת שאני נפעל ולא פועל, שאני לא בחרתי את זה, אלא אתה הפעלת אצלי את רגש האהבה, בדיוק כמו שהרמת הכפתור מפעילה במנורה את העניין הזה של נתינת האור. אז המנורה היא נפעלת, אז האדם הוא נפעל. ואהבת לרעך כמוך פירושו תהיה פועל. אתה תייצר אהבה, אתה תיקח את האחריות על הייצור של אהבה, אתה תיקח את האחריות על ייצור של כעס, אתה תיקח את האחריות על כל דבר שקורה לך. קח את האחריות על הרצונות שלך. אתה מייצר את הרצונות שלך, או שבא לי, בא לי, אני יודע. נפל עליי, מתוך החשיכה פתאום רציתי. רגע אחד רציתי את זה, רגע אחד רציתי משהו אחר. כל רגע אני מישהו אחר, כי כל רגע אני רוצה משהו אחר. מאיפה באים הרצונות האלה? אני לא מחזיק את המושכות של הרצונות שלי, אלא הרצונות שלי מחזיקים כביכול את המושכות שלי. בכלל, כל הדבר הזה שנקרא מוח. המוח מנהל אותי ולא אני אותו. המוח היה אמור להיות המשנה למלך. האיבר החשוב ביותר שיש לאדם, הכלי שאיתו אנחנו משתמשים בדיוק כמו שאנחנו משתמשים במחשב, כך היינו אמורים להשתמש במוח שלנו ולהפעיל אותו ולהחזיק את המושכות שלו ולקבוע את הרצונות וכך הלאה וכך הלאה. לא שהפרסומאי של קוקה קולה יקבע לי מה אני רוצה, אלא אני אקבע מה אני רוצה. היום זה לא ככה. היום אם תנסו אפילו עכשיו ברגע זה להתבונן בשעון 30 שניות, 30 שניות בלבד, ובמשך 30 שניות תנסה לא לחשוב על פילים לבנים. תרגיל, 30 שניות לא לחשוב על פילים לבנים. מה יקרה? אתה תראה מה שיכנס לך הכי הרבה לראש זה פילים לבנים. מאיפה הם הופיעו? הרי אתה אמרת לו לא, אז הוא אמר לך כן. כי מי פה המנהל? הוא המנהל, לא אתה המנהל. המוח מנהל אותנו. עד כדי כך שרוב בני אדם היום מזדהים עם המוח שלהם, וחושבים שהם זה המוח. המוח זה עבד שקם על רבו, השתלט עליו, ואת האני האמיתי הוא קבר שם באיזה מרתף נידח, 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 עד שרוב בני אדם כבר לא מכירים אותו יותר. כי הם מכירים את המוח, הם מכירים את המחשבות, והמחשבות עושות מה שהם רוצות, הרצונות מופיעים איך שהם רוצים, ולכן קל כל כך לנהל אותם, ולכן מזכרות נאות ויותר מקבלים היום הפסיכולוגים. למיניהם, כשהם עובדים במשרדי פרסום, כשהם עובדים עם קוקה קולה, כשהם עובדים עם שאר איבריה של המערכת הכלכלית, שמצליחים למכור לנו מה שהם רוצים ולייצר מה שהם רוצים ולהכניס לנו את זה לתוך הראש. ובצורה כזו אנחנו עבדים. בצורה כזו אנחנו לא חופשיים. בצורה כזו אנחנו נפעלים, בצורה כזו אנחנו מנורות חשמל. להיות מנורת חשמל, פירוש הדבר... להיות נפעל, להיות מנורת חשמל, פירוש הדבר, לחיות בחברה שקרויה בשם חברה חופשית. מדינה דמוקרטית, מדינה חופשית. ככה אמריקה, ככה אירופה, ככה ישראל, ככה כמעט כל העולם כולו. מתגאה בחופש. איך חופש? איך חופש? אם עובדים עליך, אם מפעילים אותך, אם מדליקים אותך מתי שרוצים, ומחבים אותך מתי שרוצים. איך אתה יכול להיות חופשי אם בתוך הלקסיקון שלך, בתוך הרפרטואר הפנימי שלך, מצוי הביטוי אשתי הרגיזה אותי, או הילדים עצבנו אותי, או הרעש בחוץ הוציא אותי מהכלים, וכך הלאה. איך אתה יכול להיות חופשי אם עיקר החינוך שקיבלת זה מגיע לי? מגיע לי, זה הסמל של להיות נפעל ולא פועל, כלומר של להיות לא אדם. אבל זאת המנטליות הנורמלית, זאת המנטליות החולה, זה בזה בדיוק כל התרבות שלנו היא חברה חולה, תרבות חולה.
שאני אומר, ישראל, אמריקה, אירופה, היום הרי כמעט כל העולם כולו כבר זה התרבות המערבית, חוץ מאותו עולם שנקרא העולם השלישי, שגם הוא הולך וקטן, מיום ליום. אבל הסך הכל, הסך הכל, שזאת הנורמה היום בכל העולם כולו, ולכן זה נראה לנו נכון, וזה נראה לנו בסדר, וזה נראה לנו בריא, ובצורה כזו הולכים וקמים, מתקיימים יותר ויותר ויותר עבדים, יותר ויותר מנורת חשמל. מה זה מגיע לי? מגיע לי זה נקרא שאני תלוי בשני. מגיע לי זה נקרא שאם יתנו לי את מה שאני חושב שמגיע לי, ואני חושב שמגיע לי בגלל הפרסומאי של קוקה קולה, או בגלל אם אתם רוצים באופן כללי יותר בגלל המערכת הכלכלית, או איזה מערכת אחרת, מערכת תרבותית, מערכת אמביציות, מערכת שאיפות וכו' וכו'. אז בגלל זה מגיע לי, מה מגיע לי? שיעשו מישהו אחר בשבילי, שמישהו אחר יעשה בשבילי. אז אם הוא לא עושה בשבילי תמיד מה שאני רוצה, אם אשתי לא עושה בשבילי 24 שעות בדיוק, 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 בדיוק מה שאני רוצה, אז אני מסכן. אם הילדים לא מקיימים בדיוק, בדיוק, בדיוק את מה שאני מצפה מהם, אז אני מסכן. ואם הבוסים שלי לא עושים מה שאני רוצה, והמרצים שלי באוניברסיטה, והחברים שלי ברחוב, והשכנים שלי, וראש הממשלה, ושר האוצר, וכולם, כולם, כולם, שר הביטחון כמובן, לא עושים בדיוק, בדיוק, בדיוק מה שאני רוצה, אז אני מסכן. אבל אני מסכן לכתחילה, משום שהמנטליות שלי זה מנטליות של עבד. משום שאני חושב שבכלל מגיע לי. והכי קשה להבין את הסוגיה הזו, כשהמילה זכויות נכנסת לתמונה. מה זה המילה זכויות? מה זאת אומרת שיש לי זכויות? יש לי זכויות, זה נקרא שאני מסכן. יש לי זכויות, זה נקרא שאני עבד. זה הכי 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 גרוע שיכול להיות אם יש לי זכויות. אז אני תולי בשני. אבל במה מתפארת היום כל מדינה מתקדמת, כל מדינה נאורה? בזה שיש לה המון חוקים שמתחילים במילה זכויות. זכויות הפרט, זכויות האישה, זכויות הכלב, זכויות החתול. איזה זכויות אין היום? כל הזכויות שבעולם, אבל זכויות פירושות יהיה מסכן. מה זה זכויות החולה? זכויות החולה זה שלא מספיק שהוא חולה, לא מספיק שהוא מסכן מזה שהוא חולה, עכשיו עושים אותו עבד. מה זה זכויות החולה? אין כזה דבר זכויות החולה. מה שהיה צריך להיות בעולם זה חובות הרופא, ולא זכויות החולה. אין לך שום זכויות, יש לך רק חובות, באת לפה בשביל לתת, לא בשביל לקבל. ברגע שאתה מקבל, אז נוסף לזה שזה לא נכון מבחינת איך הבורא ברא את העולם, עיקר העיקרים זה שאז אתה חי כעבד, כי אתה תלוי באחרים. ברגע שיש לך חובות, אז אתה קובע. אתה מחזיק את המושכות, אתה מנהל את הרצונות שלך, אתה מנהל את המוח שלך, אתה קובע למי לתת, מתי לתת, איך לתת, איפה לתת, אם בכלל לתת, הכל, הכל, הכל. אבל ברגע שמגיע לך, אז אתה רוצה שאחרים ייתנו לך. מה בדיוק? הם לא יודעים. מתי בדיוק? הם לא יודעים. איך בדיוק? הם לא יודעים. האמת שגם אתה לא יודע. כי שום דבר לא מוצא חן בעיניך. כי זאת הבעיה של העבד. רבותינו בגמרא מלמדים אותנו שעבד בהפקר הניח לי. עבד בהפקר נוח לו. מה זאת אומרת שעבד בהפקר נוח לו? זאת אומרת שעבד לא רוצה לקחת אחריות. אחריות פירושה לא הפקר. הפקר פירושו לא אחריות. לבוא ולהגיד שאני אחראי על הכעס שלי זה לא נוח. זה מטיל עליי אחריות כבדה. אני כבר לא יכול להגיד שאשתי אשמה. אני כבר לא יכול להגיד שהילדים אשמים. אני כבר לא יכול להגיד שאתם הצופים אשמים במה שקורה לי. וכך הלאה. זה נקרא לקחת אחריות. לקחת אחריות פירושו הדבר שאילו האמריקאים כשהם שמו שם בחוף המזרחי את פסל החירות, היו שמים בחוף המערבי את פסל האחריות, אז כל אמריקה, ובעקבותיה כל העולם אולי, היו נראים אחרת לחלוטין. אבל כששמים פסל החירות, בלי פסל האחריות, אז כל העולם הופך להפקרות. וזה מה שקרה. מה שקרה זה שהיום החירות היא לא חירות, להפך, היא תלות, היא עבדות. היא בדיוק ההפך, היא ממש עבדות. והעבדות הזאת נובעת מזה שעבד בהפקר הניח עלי, שלא נוח לי להגיד שאני התאהבתי כי קיימתי את ואהבת לרעך כמוך כפקודה, כציווי. אלא, מה שקרה זה, שהיא גרמה לי לאהוב אותה. מה אני אעשה? אני ישבתי בשקט, היא נכנסה לחדר, ובום, התאהבתי. מה שקרה זה שאני ישבתי בשקט, והילדים נכנסו והרגיזו אותי. אשתי נכנסה והרגיזה אותי. כל אותם הדברים, ואני לא אחראי, אני לא אחראי על שום דבר. אני מסכן. אני כדור פינג פונג, שבכל הכיוונים רק דופקים אותו עם כל מיני רקטות. או במילים אחרות, שוב, אני מנורת חשמל. אני מנורת חשמל,
שאותם מדליקים מתי שהם רוצים, ואותם מחבים מתי שהם רוצים. ואני, אני הנפעל. אני זה שסובל מכל מה שבני אדם עושים. אני לא פועל, אני לא בעל בחירה. צופים יקרים, לא בשביל זה הבורא ברא את הבריאה, ולא בשביל זה הוא ברא את האדם. הוא ברא את האדם כבעל בחירה. אגב, הדבר הזה משותף, היסוד הזה משותף, לנו, היהודים, היהדות, הדמוקרטיה והפסיכולוגיה המודרנית. אצל כולם, זה יסוד היסודות. יסוד היסודות, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל בחירה חופשית. יסוד היסוד של הדמוקרטיה זה שאדם הוא בעל בחירה. יסוד היסודות של הפסיכולוגיה המודרנית, של האסכולה, הקרויה האסכולה ההומניסטית, זה שהאדם הוא אורגניזם בעל בחירה חופשית. זאת היציאה מעבדות לחירות האמיתית. אנחנו חייבים להכיר בזה ולראות שאנחנו באמת באמת כרגע לא חופשיים. יציאה לחופש פירושה לקחת אחריות. פלא פלאות, אבל זה ככה. שיהיה לכולנו בהצלחה.